הגמרא במסכת סוכה אומרת, מי שלא ראה שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה מימיו. כולנו יודעים ומכירים את הלשון הזה של הגמרא, אבל על מה ולמה היו עושים כזאת שמחה? מה היה הסיבה? הגמרא אומרת שבחג סוכות היה מצווה מיוחדת שהייתה רק בחג סוכות, 7 ימים בחג סוכות, וזה נקרא מצוות ניסוח המים. מה היו עושים במצוות ניסוח המים? על גג המזבח, במקום שהיו מקריבים את הקורבנות, באחת הפינות המערבית צפונית, היה 2 נקבים. בגג המזבח היו 2 נקבים. הנקבים האלה היו יורדים כמו צינורות בתוך המבנה של המזבח עד לקרקע. בקרקע הצינורות האלה היו פוגשים 2 נקבים, היו מתחברים עם 2 נקבים, והנקבים האלה היו חפורים בתוך האדמה, והיו מגיעים, הצינורות האלה היו מגיעים, הצינורות החלולים היו מגיעים עד לתאומות. אז היה יוצא כך שמגג המזבח למעשה יש צינור אחד, כי זה מחובר עד לתאומות. אומרת, שואלת הגמרא, הצינורות מלא, כשבנו את המזבח עשו צינורות בעובי המזבח, אבל הצינורות החלולים בקרקע, ממתי הם נמצאים שם? אומרת הגמרא, הם נקראים השיטין, וזה נרמז מהמילה בראשית. בראשית ברא השיט, שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא את 2 הנקבים האלה באדמה. והצינורות האלה היו מגיעים, אומרת הגמרא, עד לתאומות. מה היה, בשביל מה היו הצינורות האלה? זה לא היה בדיוק צינורות, זה היו חללים בתוך המזבח ובתוך הקרקע כצורה של צינורות. אומרת הגמרא, 2 מצוות היו עושים בצינורות האלה. בצינור אחד היו עושים מצווה שנקראת ניסוח היין. בשעה שהיו מקריבים קורבנות בבית המקדש, היו שופכים לתוך אחד הצינורות, הצינור של היין, היו שופכים יין. וזה היו עושים כל השנה. בכל יום בשנה היה מצוות ניסוח היין. אבל בצינור השני היו שופכים לשם מים. אבל מתי היו עושים את זה? אומרת הגמרא, אך ורק בשבעת הימים של סוכות. בשמיני עצרת כבר לא. עד שמיני עצרת, מיום טוב ראשון של סוכות, כל חול המועד, היו עושים מצוות ניסוח המים. מצוות ניסוח המים זה לא כתוב בתורה, הגמרא אומרת, זה הלכה למשה מסיני. משה רבנו קיבל בעל פה שצריך לעשות ניסוח המים בחג סוכות על גבי המזבח בצינורות האלה. באיזה אופן היו עושים את זה? איך הייתה עשייה? אני מספר את הגמרא שהיו כהנים מיוחדים שבאחר הצהריים, כל יום אחר הצהריים, היו יורדים מבית המקדש, יורדים למעיין שנמצא למרגלות בית המקדש. המעיין הזה קיים עד היום, למרגלות עיר דוד, מה שנקרא מעיין השילוח. כל יום היו יורדים עם ספלים מיוחדים למעיין השילוח, ושואבים ממעיין השילוח, היו שואבים כלי מלא מים, והיו מביאים את הכלי הזה לבית המקדש, כל יום אחר הצהריים לפני השקיעה. ועל זה היו עושים, אומרת הגמרא, על זה היו עושים שמחה כל הלילה, עד הבוקר. וריקודים, כמו שהיה בבית המקדש, אז זה הגמרא אומרת, לא היו ריקודים כאלה מעולם. בשום דור, בשום מסיבה בעולם, לא מסיבות טבע, שום דבר, לא היה כאלה ריקודים. כאלה ריקודים לא היה מעולם. אומרת הגמרא, ולא כל אחד גם היה ראוי לרקוד שם. רוב ישראל היו באים לראות את הריקודים. מי היה רוקד שם? אומרת הגמרא, רק גדולי ישראל, רק הראשי ישיבות, התלמידי חכמים, הנשיא של עם ישראל, רק הם היו רוקדים. למה? כי כאלה ריקודים, כמו שהיו רוקדים שם, בן אדם רגיל לא ידע לרקוד את זה, כן. זה כאלה סלטות באוויר שהיו שם, ומעולם לא היו כאלה סלטות באוויר. אומרת הגמרא, שרבן שמעון בן גמליאל, הוא היה מהרקדנים הבולטים ביותר בשמחת בית השואבה. ומה הוא היה עושה? הוא היה עושה תנועה, הוא היה עושה פעולה בריקוד שאין אדם, הגמרא אומרת, אין בריאה בעולם שיכולה לעשות כזה דבר. מה הוא היה עושה? תוך כדי ריקודים, אומרת הגמרא, רבן שמעון בן גמליאל היה עושה קידה. מה זה קידה? קידה, הוא היה קופץ באוויר, היה נוחת על הארץ, על מה הוא היה נוחת?
רק על שתי הגודלים. היה נוחת, כל הגוף שלו היה נלחת, נשען על שני הגודלים, והיה מתכופף עם הפה, נותן נשיקה בארץ, ומיד קופץ בחזרה. אומרת הגמרא, אין בריאה בעולם. אין שום אטלט, שום קרקס שיכול לעשות כזה דבר. לקפוץ באוויר על שתי הגודלים, לתת נשיקה בארץ ולהתרומם. אחר כך, אומרת הגמרא, היה רבן שמעון בן גמליאל, לוקח 8 לפידים, 8 אבוקות של אש, והיה זורק באוויר, כמו על התותני, ולא היה קורה מקרה אחד שאחד מהאבוקות היה נופל. אז ביקשתי ממישהו שהוא מומחה בקרקסים, אמרתי לו, תחפש בקרקסים אם יש מישהו שיכול לעשות את זה עם 8 אבוקות. הוא אמר, אין כזה דבר בעולם. אין להטוטן בעולם שיכול לקחת 8 אבוקות של אש ולזרוק אותם באוויר. אחר כך, אחרי רבן שמעון בן גמליאל, דור אחריו, היה חכם שקראו לו לוי, לוי היה עושה את זה עם 8 סכינים באוויר. 8 סכינים, אחר כך היו עושים את זה עם 8 כוסות יין. מישהו ראה פעם 8 כוסות יין זורקים באוויר ואף טיפה לא נשפחת, אומרת הגמרא. כל זה, זה היה שמחת בית השואבה. אומרת הגמרא, היו רוקדים מעכשיו, מהשעה הזאת, עד הבוקר. בבוקר היו הולכים להתפלל, להקריב קורבנות, ללמוד תורה. לא היה להם זמן לישון, כי היה להם מה לעשות ביום. היו מגיע שוב פעם, אחר הצהריים, מביאים את המים, את המים שהיו שואבים, ושוב הם רוקדים עד הבוקר. אומרת הגמרא, אבל אדם לא יכול 3 ימים בלי שינה. אז אומרת הגמרא, אחד החכמים אומר, היינו מתנמנמים על הכתפיים של החבר שלנו. תוך כדי הריקודים, היו הולכים 10 דקות רבע שעה צידה, שמים את הראש על הכתף של החבר, ומיד מתעוררים וממשיכים. כתוב בגמרא בירושלמי, שבשעה שהיו שואבים את המים, היו שואבים רוח הקודש. כל מי שזכה להיות ולראות את השמחה הזאת, היה זוכה לקבל רוח הקודש. אז כל זה היו עושים בגלל מצוות ניסוח המים, השמחה הגדולה הזאת. שואל רבי נתן בליקוטי הלכות, אומר, אני לא מבין, יש פה שאלה. יש לנו הרבה מצוות שחוזרים פעם בשנה. מקריאת מגילה, שופר, יום כיפורים, עבודת יום הכיפורים, חנוכה. יש הרבה מצוות שבאות רק פעם בשנה. מה הסיבה שדווקא ממצוות ניסוח המים היו עושים כזאת שמחה גדולה? למה דווקא במצווה הזאת החכמים כל כך הקפידו לעשות כזאת שמחה גדולה? אומר רבי נתן, פירוש נפלא מאוד לדבר הזה. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, ידוע, כל מצווה שאנחנו עושים יש לה שורש רוחני. אנחנו לא עושים סתם מצוות מעשים פה בעולם הזה. אז הקדוש ברוך הוא לא צריך שאנחנו נעשה כל מיני תנועות ופעולות בעולם הזה. אלא ידוע שכל מצווה עושה תיקונים בעולמות רוחניים עליונים. אומר, מה מצוות ניסוח המים פועלת בעולמות הרוחניים? אומר, רבי נתן פירוש נפלא מאוד, אומר, ידוע, בכל הדורות יש נשמות, יש יהודים שנולדו איפה שנולדו, גדלו איפה שגדלו, רחוקים מהקדוש ברוך הוא, רחוקים מן האמת. מה הקדוש ברוך הוא רוצה? שכל יהודי יתקרב אליו, שכל יהודי יחזור בתשובה ויתקרב אליו. אומר רבי נתן, במצוות ניסוח המים, מים, אין מים אלא תורה, דעת ואמונה. מים זה אור של אמונה, זה אור של דעת, זה אור של תורה. היו מנסחים את המים, היו שופכים בנקבים האלה, בשיטין, היו שופכים את המים, המים האלה היו יורדים עד לתאומות. אומר רבי נתן, המים האלה שהיו יורדים לתאומות, היו נותנים מירורי תשובה לכל נשמות ישראל בכל מקום שנמצאים. היו יהודים שהיה בית המקדש, לא ידעו שיש תורה, יש אמונה, היו הולכים למסיבות אחרות, היו הולכים למסיבות טבע, פאבים, אז היו מקבלים מירורי תשובה ממצוות ניסוח המים. כשהיו מנסחים את המים, כל יהודי, בפרט הרחוקים, היו מקבלים מירורי תשובה. אומר רבי נתן, ואין שמחה לפני הקדוש ברוך הוא, שהרחוקים מתקרבים אליו, שהאנשים רחוקים מתקרבים לקדוש ברוך הוא, אין שמחה לפני הקדוש ברוך הוא, וכל מה שהיו עושים בבית המקדש, כל השמחה זה היה בגלל שהיו יודעים שעכשיו הרבה נשמות מתעוררות בתשובה מכוח המצווה הזאת. לכן היו עושים את כל השמחה הגדולה הזאת, שזה נקרא, מי שלא ראה שמחה את בית השואבה לא ראה שמחה מימה. כי אין שמחה בכל העולמות ולפני הקדוש ברוך הוא כמו שמחה שעוד יהודי מתקרב לקדוש ברוך הוא. כי זה כל זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה זה. הוא רק רוצה שנתקרב אליו. רוצה לתת לנו את הכי טוב בעולם, ואנחנו צריכים להתעורר מצד עצמנו.
ממשיך ואומר רבי נתן, עכשיו שחרב בית המקדש, אין לנו בית מקדש, אין לנו את מצוות לשרוח המים, אבל יש לנו כלל, כל המצוות, התיקונים הרוחניים שלהם לא התבטלו מעולם. אף על פי שאין עכשיו מצוות לשרוח המים, אבל התיקון הרוחני של מצוות לשרוח המים לא מתבטלת. ודאי שיש יש את התיקון לעורר את הנשמות הרחוקות. אומר רבי נתן, מי עושה עכשיו לשרוח המים? הכוונה מבחינה רוחנית. אומר, לשרוח המים עושה עכשיו צדיק האמת. יש, מה זה צדיק האמת? ואת זה נגיד רק בקצרה, שמתקופת האבות הקדושים וכל השבעה הרועים, זה האושפיזין, משה רבנו, רבי שמעון בר יוחאי, רבנו הארי הקדוש, הבעל שם טוב, עד רבנו, אז יש צדיקים שכל מה שהם באו לעולם זה לקרב את עם ישראל, לקרב את עם ישראל אל האמת. זה לא, יש הרבה צדיקים, כל עם ישראל צדיקים. כתוב בעמך צדיקים כולם, אבל יש צדיק, לכל אדם יש תפקיד מיוחד. יש צדיקים שהתפקיד שלהם זה לעורר את כל נשמות ישראל, ויש להם את הכוח לרדת אל הרחוקים ביותר ולעורר אותם. אכן, אומר רבי נתן, הצדיק עושה את מצוות לשרוח המים. הוא מעורר את נשמות ישראל. באיזה אופן הוא עושה את זה? יש לו הרבה דרכים. הרבה דרכים שהוא עושה את המצווה הזאת, זה בתפילות, זה בתורה שהוא מגלה, בסיפורים שהוא מספר, בכל מיני פעולות שהוא פועל בעולם. הוא מעורר את כל נשמות ישראל, הוא לא מבטר על אף יהודי. מדוע? כי הצדיק האמת, הצדיק שעוסק בתיקון נשמות ישראל, לא יכול לוותר על אף יהודי. כי הוא מרגיש כלפי כל יהודי כאילו זה הבן שלו, הבן היחיד שלו. אז הוא לא יכול לוותר על אף יהודי. שהקדוש ברוך הוא כעס והקפיד על עם ישראל במדבר, מה אמר לו משה רבנו? משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, אם תיסח חטאתם, אם אתה סולח להם, אתה ואני מסתדרים. אז הסתדרנו, אז אנחנו בסדר. ואם לא תיסח חטאתם, מכן אינה מספרך. ואם עין, מכן אינה מספרך. משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, לא רוצה להיות כתוב בספר התורה אם אתה לא סולח לעם ישראל. אז זה הצדיק שמוסר את הנפש בשביל עם ישראל. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה שום דבר. אם אתה לא סולח לעם ישראל, לא מקרב כל יהודי, אני לא רוצה שום דבר. הצדיק שמוכן למסור את הנפש, בבחינה כזאתי, הוא עושה מצוות נשרוח המים. הוא מקרב את כל נשמות ישראל, הוא מקרב את כל נשמות ישראל לקדוש ברוך הוא. אז זה מה שהגמרא אומרת, כל השמחה של סוכות, של כל מה שעושים שמחת בית השואבה, זה כמה שעכשיו, צריך לדעת, בכל ניגון שמנגנים בסוכה, בכל ריקוד שרוקדים בסוכה, צריך לדעת, עכשיו הרבה נשמות מתקרבות. עכשיו אנשים לא יודעים. עכשיו הוא הולך, הוא יושב באיזה בית קפה, עוד חודשיים הוא יעזור בתשובה בגלל שמישהו רקד. בגלל הריקודים של עכשיו, זה מחזיר את כולם בתשובה. השמחה שלנו בתוך הסוכה עושה את מצוות נשרוח המים. מחזירה את נשמות ישראל בתשובה. זה רק נגיד, לסיום, שעכשיו היום היה, עדיין לפי רבנו תם, יש לנו עוד קצת מהיום, אז אנחנו עדיין נמצאים בהילולה, ביום הפטירה של רבי נחמן מברסלב, ורבי נחמן מברסלב גילה בחייו, שכל העניין שלו, שהוא בא לעולם זה, יש תורה בנקודי מוהר"ן, שרבי נחמן מברסלב אמר, עזבתי את הכל, ויתרתי על הכל, ובלבד שאני אחזיר את עם ישראל בתשובה. הוא קיבל על עצמו איסורים מאוד גדולים, קיבל על עצמו ניסיונות עצומים ונוראים, אבל כל העניין שלו שהוא אמר, כל מה שבאתי לעולם זה להחזיר כל יהודי בתשובה. ברוך השם, אומר רבי נתן בנקודי הלכות, מי שהיום עושה מצוות נשרוח המים, זה רבנו, זה רבי נחמן מברסלב, הוא עושה מצוות נשרוח המים. ואנחנו רואים את זה, אנחנו רק נגיד, לפני 25 שנה, שעשינו פעם ראשונה לאומן, אז אמרתי לשכנים שלי, גרתי בבני ברק, אמרתי לשכנים שלי, שאני עושה לאומן, אז הם אמרו, ברוך השם, שאתה עושה לאומן, כל מי שנוסע לאומן, מקבל קצבה מהביטוח הלאומי של חולי נפש. אם אתה נוסע לאומן, אתה לא צריך בדיקות, אתה לא צריך לפסיכיאטר, אנחנו נסדר לך, אתה תחזור מאומן, אתה תקבל כל חודש קצבה בנכות מלאה. אמרתי להם, למה? אמרו לי, אם אתה נוסע לאומן, אתה משוגע. אז אם אתה משוגע, אתה צריך לקבל מהביטוח הלאומי, מסכן, אתה לא יכול לעבוד, אתה לא יכול לתפקד. אנחנו נעזור לך, רחמו עלינו, ברוך השם. נסענו אז, היו בערך 800, בין 800 ל-1000 איש, ואז היה עוד ברית המועצות. אז בנסיעה הזאת היה ברית המועצות, והיינו באומן,
אז זרקו עלינו אבנים, האוקראינים זרקו עלינו אבנים, ואז שמעתי אחד מזקני ברסלב, הרב ברלנד שליטה, שאמר אז, אני שמעתי אותו אומר את זה, אמר, עוד מעט כל ברית המועצות התהפך. ואני רוצה להגיד לכם, שהוא אמר את זה, אני חשבתי שהוא אמר בדיחה, ככה בדרך של בדיחה. שחזרנו משם, אחרי 3 חודשים, 30 יום, המעצמה הכי גדולה בעולם התפרקה לגמרי. אז ומאז ועד היום, השנה הזאת, היו כבר 40,000 איש, ואנחנו רואים שכל עם ישראל, כל הסוגים, כל המינים, כולם באור השם מגיעים, כל האדם שזכה להיות, שזוכה לנסוע, שזוכה להתקרב, אז הוא יקבל כאלה הרהורים חדשים. האדם מגלה פנימיות חדשה לגמרי. פתאום מתגלה לו, לכל יהודי יש נשמה, אבל הנשמה הזאת היא הרבה פעמים הלכה לישון. יש מקומות בארץ, שאם גדלים שם ונולדים שם, הנשמה אומרת, זה מקום טוב לישון, אני הולכת לישון. תחיה את החיים שלך, אני הולכה לישון. אחד המקומות זה תל אביב. הנשמה הלכה לישון פה בתל אביב. אבל הצדיק רוצה לעורר את הנשמות בכל מקום, בכל בחינה, לכל יהודי. ומה זה התעוררות הנשמה? התעוררות הנשמה שפתאום אדם מגלה חיים פנימיים חדשים לגמרי. פתאום הוא מגלה, רגע, יש לי לב חדש, יש לי הרגשות חדשות, יש לי מחשבות חדשות לגמרי. אז זה נקרא מצוות ניסוח המים, זה לעורר את הנשמות, להזכיר לכל יהודי, כל יהודי זה בן של מלך, אומרים חז"ל, שאם היינו יודעים, כתוב בזוהר הקדוש, אם היינו יודעים את אהבת הקדוש ברוך הוא לכל יהודי, היינו רצים אחריו כל כדור הארץ, ושואגים כאריה, כתוב בזוהר הקדוש. הקדוש ברוך הוא רק רוצה את ההתעוררות הקטנה ביותר שלנו, ומיד הוא יגל אותנו ברחמים, בחסדים. רק נגיד, זה באמת לסיום, וורט לסיום. רבנו אריה הקדוש אומר שבחג סוכות אנחנו מקבלים, מכוח הסוכה, אנחנו מקבלים את האורות המקיפים. עכשיו מקבלים חסדים, זה נקרא חסדים מקיפים. כל יום בסוכה מקבלים מקיפים של חסדים, מקיפים של חסדים. אומר, זה כתוב בשאר הכוונות. אומר, שואל אחד מתלמידי רבנו הארי, מה זה מקיפים של חסדים? מקבלים מקיפים של חסדים, אבל יהודי רוצה להבין את הדברים, מה זה? אומר בשם הגאון מווילנה, מקיפים של חסדים זה שמירה על כל עם ישראל. עכשיו בסוכות נמשכת שמירה על כל יהודי ועל כל עם ישראל. כיפת הברזל, כל כיפת הברזל היא נעשית בסוכות. עכשיו אנחנו עושים כיפת ברזל חדשה, עוד כיפות ברזל. לכן בעזרת השם עכשיו זה יהיה כיפת העץ. למה? כי הסוכות הן בעץ. אז יהיה כיפות חדשות, אבל כל השמירה של עם ישראל, אנחנו צריכים לדעת, ברור השם, כל מי שמשתדל ועושה את ההשתדלות, אבל השתדלות זה לא מספיק, צריך את הברכה, צריך את עשיית הדשמיה. עשיית הדשמיה של השמירה על עם ישראל, אומרים תלמידי רבנו הארי, נמשך מהאורות המקיפים של סוכות. אז עכשיו נמשך על כולנו, על כל אחד באופן פרטי, ועל כל עם ישראל נמשכים מקיפים, אז יהיה מסביב חיזבאללה, חמאס, דאש, כל המרין בשין, יהיו הכל מסביב, אבל הם לא יוכלו לראות עלינו שום טילים. בעזרת השם, כך שמעתי בשם אחד הצדיקים, אם אנחנו נשמח הרבה בסוכה, אז הם לא יכולים לראות עלינו טילים. אבל אם נשמח עוד יותר, הם יוכלו לראות עלינו טילים. אבל מה יקרה עם הטילים האלה? הטילים האלה יגיעו מעל תל אביב, ואז פתאום הם יתפוצצו ויפלו הרבה ממתקים. יפלו ממתקים, וכל הילדים ירוצו לרחובות להתחיל לאסוף ממתקים. החיזבאללה יזרקו עלינו ממתקים, החמאס יזרקו עלינו ממתקים. אבל כבר אנחנו יודעים שתהיה בעיה. תלוי מה ההכשר. או, זה. אז אנחנו רוצים להגיד את זה, בדיוק עוררו את הנקודה הנכונה, אנחנו יודעים מיד תהיה את השאלה. יבואו הילדים ירוצו הביתה עם שקיות של ממתקים, יגידו, אבא, אמא, מותר לי לאכול את זה? אז באמת התלבטו. הספרדים לא יודעים אם זה בד"ץ אשכנזי, אולי זה בד"ץ אשכנזי הם לא אוכלים. אשכנזים אומרים לא, אולי זה בד"ץ ספרדי, לא אוכלים. אז אתם כבר יודעים, יש את הבעיות עם הבד"ץ. אז אני רוצה לספר לכם שבעניין של הממתקים, ילדים כבר תדעו, יש לזה את כל ההכשרים יש בזה. מה המקור לזה? צריך להביא מקור. יהודי בלי ראיות לא מקבל, טענות לא מקבלים. אז יש סיפור בגמרא, הגמרא מספרת שפעם אחת הלך אחד החכמים ובאו אליו הראיות. אז אמר החכם, אמר לקדוש ברוך הוא,
הראיות, תתראי על המסכנים הראיות, הם רעבים. אתה לא מרחם על הראיות, הכפירים שואגים לטרף, אתה לא נותן להם את אוכלם ביתו. אומרת הגמרא, היה צדיק כזה גדול, אז מיד ירדו שתי חתיכות בשר להראיות. החתיכות בשר היו כל כך משובחות, שהראיות הסתפקו בחתיכת בשר אחד. אכלו, סברו והלכו. נשאר חתיכת בשר. אז מה החכם? לקח את החתיכת בשר. יד אחת בשר. עכשיו הוא לא יודע, אני יכול לאכול את זה, אני לא יכול לאכול את זה. אומרת הגמרא, הוא בא לישיבה, הוא בא לחכמים בישיבה, האחראים על ההכשרים, ואמר להם, מותר לי לאכול את הבשר הזה? אמרו לו, משמיים, אתה חושב שדבר לא כשר יורד משמיים? כל מה שבא משמיים זה כשר. אז מעכשיו אנחנו כבר מודיעים, הממתקים שירדו בעזרת השם השנה ברחובות, זה בהכשר מלא, גם ספרדים, גם אשכנזים, כולם יכולים לאכול את זה, לא לדאוג, יש לזה את כל הבדצים, זה בדץ שמיים. זה בדץ חדש, בדץ שמיים, כולם יכולים לאכול את זה, ובעזרת השם השנה אנחנו רק נראה חסדים ורחמים, והקדוש ברוך הוא יזרוק עלינו אין סוף ממתקים, ובעזרת השם, פה במקום הזה, עוד יהיו אין ספור שיעורי תורה, יהיה פה בערך כמה, 1,500 איש נכנסים פה, נכון? לשיעור אחד. רק שיבואו. מה? רק שיבואו. לא, יבואו, יבואו. הוא אמר שנכנסים. מקסימום, לכל היותר נעשה מסכים, יחיד, תעשה מסך, ויעמדו ברחובות. בעזרת השם. אם הם ישבו על גפרור, הם יכולים לשבת איתם 5,000. לא, לא צריך, לא בלחץ, לא בלחץ. אנחנו נעשה פה ספסלים, ברחובות, מסך, ובעזרת השם, מי יחל התרבות, הדיזינגוף סנטר, יהיה סגור בשיעורי תורה. זה שיעורי תורה, וכל עם ישראל, בעזרת השם, נזכה לחזור בתשובה מתוך שמחה, רחמים, חסדים, והשנה הזאת נזכה לאכול הרבה ממתקים עם בדת שמיים.